היסטורי, פעם ראשונה יש רק אחד שאמרה סבתא, אז פעם ראשונה מקצה ל100 מייל בארץ ישראל. ושוב הדרך מרמה, זה עוד פיתול ועלייה, וכבר נדמה שזה לנצח יימשך, וחום השמש שמכה על השפתיים הסדוקות, איש לא יודע כבר לאן כל זה הולך, וכבר ראינו מעיין, וכשנגענו 7 6 5 4 3 2 בהצלחה! עושה תפילה ומבקש רד אליי, בוא בזר עליי טיפות גדולות של נחמה, רד אליי, תרחם עליי, הגיע הזמן לשבור צמא אל האדמה, אל הנשמה, גשם שיבוא לנשימה. והלילות עוד אפלים, ריקים מכוכבים נופלים, ורק הרוח מנשב יבש מדל. גם הימים כל כך דומים, עד שנדמה לי לפעמים שאנחנו צועדים במעגל, ורק הלב היטב זוכר אוויר מתוק ומשקר, וכל נשכח שעוד לוחש ממרחקים. אז בכוחות האחרונים אתה מביט את המרומים, רוצה לראות. מה המצב? מעולה, תרצו קצת, תשתו, טוב לך. איך תרגישה? בסדר, בסדר גמור, בינתיים. טיפות גדולות של נחמה, רד עליי, תרחם עליי, הגיע הזמן לשבור צמא אל האדמה, אל הנשמה, גשם שיבוא, רד אליי, בוא בזר עליי, טיפות גדולות של נחמה, רד אליי, תרחם עליי, הגיע הזמן לשבור צמא אל האדמה. צריך לדעת ללמוד להתגבר על הכאב. אין ספק. גשם שיבוא לנשימה, גשם שיבוא. חבר'ה, 100 מייל שנייה! כל הכבוד. אתה מדהים. כל הכבוד. אתה מדהים. זה לא קל. אהלן שרי, איך הרגישה? אני מרגישה מדהים, נפלא. את אחרי 160 קילומטר, נכון? כן, זה היה נפלא. נו, ומה היה האתגר העיקרי? העיקר העיקרי 44 מעלות חום ורוחות עזות במקום מקולל שנקרא בית ניר. הבנתי. כמה זמן מתכוננים לדבר כזה? 6 חודשים, כל החיים, אני יודעת. כמה שעות עשית סך הכל? אני לא יודעת, אני לא יודעת מה השעה. 19, 20, משהו כזה. את תעשי את זה גם בשנה הבאה? אני צריכה לראות אם רגליים שלי עובדות, ואם כן נוכל לדבר על זה. עשיתם אירוע מדהים, המון תודה לכם באמת, וגם על כל הנתינה והתמיכה. אחלה, תודה. תודה. את רוצה...
הם אדירים, אני לא אוכל את הלב כך. בוא אליי. איך אתה מרגיש? זה לא היה יום טוב לעשות את זה אתמול. התחלנו 18, סיימנו לדעתי 8. כן. היה קשה מאוד. תנאים קשים, כמה זמן לקח? כמה זמן עשית? 22 וחצי קובי. זמן טוב? כל מי שסיים את זה... זה שלי. תודה רבה. רק שאלה אחת, קובי, היה שלב שחשבת לפרוש? היו 160 שלבים כאלה שחשבתי לפרוש. לפחות 160 שלבים. אתמול אני חושב שחשבתי על זה כל 10 דקות. היה חום מטורף. אני פה. בינתיים אני פה. כל הכבוד. קילומטר, מה יש להגיד? מדהים, מדהים. זה לא ברור איך אני עשיתי. לא ברור. תגיד, מה היה הכי אתגרי? החום. חום, בנח לך חשבתי שאני גומר. לא, אני לא מדבר. זהו, תהילה לנצח. כאב הגיע, תהילה לנצח. כל הכבוד. התלבשת טוב, שרפת את המסלול, אמרתי לך. כל הכבוד, כל הכבוד. 18 שעות במקום הראשון, ישראל, מוסרי. ובלענו את התוצאה בזמן אמריקאי. תוצאה בזמן אמריקאי. אוקיי, נשחק או זה נכון? פרק 2,000, 160 קילומטר, 18 שעות. קובי אורן, 22 שעות. שני בקטגוריה. 22 שעות ו-27 דקות האדם הזה רץ. ברצף. הלוך ושוב. והגיע. מלך! 57. זה רץ 100 מייל בזמן של 22 שעות ו-36 דקות. תראו איך הוא נראה. אתה משוכנע.